Small. Small is better. No, they're small. On the middle layer. On the middle layer, small. The. Zilu. עוד פעם. The. אחת. שתיים. לפתוח. שלוש. לאחור. לפתוח. We're just gonna do that really, really slowly. ימין. לפתוח. אחור. לפתוח. ימין. לפתוח. אחור. לפתוח. ימין. לפתוח. אחורה. לפתוח. ימין. לפתוח. אחור. לפתוח. וימין. לפתוח. אחור. לפתוח. Let's do it a bit faster. Tam, pam, pam. Achat, shtaim, shalosh, arba. Achat, shtaim, shalosh, arba. Achat, shtaim, shalosh, arba. Achat, shtaim, shalosh, arba. Beseder lekulam? Atzor? Nase, beseder? Yes. Beseder. Mehatchala. From the beginning. שלוש ארבע אחת שתיים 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 שלוש ארבע אוקיי יופי יש בעיות or are there problems? לא לא. Please be truthful. זה קל או קשה? קל. קל, יופי, יופי. אוקיי, אז אנחנו עושים את זה יותר מהר, אוקיי? יותר מהר. אוקיי? מה שאתם צריכים לזכור זה אגן, זה האגן. All this is your אגן. Yes. הולך ככה. פעם, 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 פעם. אז החזה תמיד? And it's not going all over the place. אוקיי? לא בכל המקום. נעשה את זה רק עם חזה לתוך המעגל. חזה, אגן. אוקיי. שלוש, ארבע, אחת. שתיים, שלוש, ארבע. אחת. שתיים, שלוש, ארבע. אחת. שתיים, שלוש, ארבע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, והחוצה, שתיים, שלוש, ארבע, שוב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חוצה, שתיים, שלוש, ארבע. אוקיי, here we go. I'm gonna take hands, לקחת ידיים. לקחת ידיים, אנחנו עושים עכשיו את הבית ראשון ופזמון. בית is a verse, פזמון chorus. You'll hear that a lot. שלוש, ארבע, אפתי מים בססון, ממימיה יש, again, אפתי מים בססון, ממימיה, in the circle, one, two, three, four, clap, and one, two, three, clap, okay, okay, are we good for that? כולם טוב? כולם בסדר? יאללה, בואו נעשה יותר מהר, רק את זה. שלוש, ארבע, ו... אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, ואחת. במעגל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שתיים, ושלוש, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אוקיי, יש בעיה, we have a problem. על ארבע? יש בעיה. יש בעיה. הכפיים זה על אחד או על ארבע. נכון. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אוקיי? אז על ה... אחת, שתיים,
מספר 1. מספר 1 או 4? 1. מספור איתי. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. בסדר? עכשיו עוד משהו שאני מוסיף. ימין, שמאל, ימין. שמאל, ימין. שמאל, ימין. ושוב בשמאל. So the next time it's going to be with the left. כן? הפוך. הפוך. פעם אחת. מים, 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 מים. מים בססון. מים, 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 מים. מים בססון. אוקיי? בסדר? מההתחלה. From the top. שלוש ארבע ושארתם מים בססון. אחת. אחת. במעגל. מים, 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 מים. מים בססון. מים, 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 מים. מים בססון. אוקיי. שמחים? Everybody's happy? Yeah. אוקיי. עוד צעד אחד לשם, so we're going clockwise, עם כיוון השעון, מי יודע השעון? שעון. שעון, כן. עם כיוון השעון. היי, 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 היי. אוקיי, לשמה, אנחנו נדגים עם כיוון השעון, בימין, שמאל, ימין, שמאל. אוקיי? רק אנחנו. ימין, שמאל, ימין, שמאל. אוקיי? נעשה את זה כולן ביחד. שלוש, ארבע, ימין, שמאל, ימין, שמאל. יופי! אוקיי, נגיע עד לפה, ואז נעשה את הקטע האחרון. את the last part, הקטע האחרון. שלוש, ארבע, let's go. Quick, quick, and in, one, two, אוקיי, עכשיו קטע קצת קשה, קצת, אוקיי? שתי אופציות, אוקיי? מה זה שתי אופציות? זה אנגלית. נכון. אופציה. שתי אפשרויות. אם אתם רוצים קצת ספורט ואנרגיה, טאם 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 פאם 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 פאם. אם לא, טאם טאם, זה גם בסדר, אוקיי? בסדר? בואו ננסה את זה. מי שרוצה לקפוץ, אפשר. מי שלא רוצה וקצת עייף, אפשר גם ככה. אוקיי, אז רק ננסה את זה בימין, פנימה, החוצה. פנימה, החוצה. פנימה, החוצה. פנימה, להחליף. פנימה, החוצה, פנימה, החוצה, פנימה, החוצה, פנימה, לפתוח. Then we open and we begin the same thing from the top. אוקיי? מההתחלה. בואו ננסה רק את הקטע האחרון, עוד פעם, יותר מהר, כי זה... קצת יותר מהר, אוקיי? שלוש, ארבע. טה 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 My, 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 hey, my, this is a song. My, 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 hey, my, left, hey, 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 jump. My, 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 this is a song. My, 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 this is a song. Woo! Yes! נעשה את הכל מההתחלה. נחליף במעגל. אה? נחליף במעגל. מי שרוצה להיכנס מוזמן, מי שמרגיש... בטוח. אז זה עובד בסדר. זה עובד בסדר. כל עוד יש מקום, לכולם יש מקום? יש מקום? יש? אוקיי.
מההתחלה. 3, 4, שפתם מים, בעצם ספק, 1, ואחת, 2, 3, 4, 1. פנימה! מים, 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 מים. וסתסות, מים, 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 מים. היי, מים. לב! היי, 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 תקפוץ! מיי רגע, רגע, עכשיו זה עם המוזיקה.